עכשיו אנחנו אל הפרויקט המיוחד של חדשות 10. חודש הרמדאן, החג המשמעותי ביותר בלוח השנה המוסלמי, הוא גם זמנם של הדרשנים במסגדים. וחודש הרמדאן השנה החל בשורה של פיגועים בכל העולם שהביאו אותנו לבדוק מה קורה בדרשות המסגדים בישראל, ביהודה ושומרון והרשות הפלסטינית. צבי יחזקאלי, ערב טוב. אתה גילית באמת הקצנה הולכת וגוברת במסגדים. נכון, תראי בפרויקט הזה המון דברים מעניינים. קודם כל, דאעש הטיל את העניין הזה של רמדאן וג'יהאד אל תוך החג, והוא בעצם קבע להרבה מסגדים, תיקחו עמדה. תראי עכשיו בפרויקט הזה, מסגדים שלא מדברים על דאעש נמנעים, אפילו מגנים, ואת גם תמצאי כאלו מסגדים שפעם לא היו כל כך מדברים על פיגועים, כן לוקחים צד ומגלים. אנחנו בדקנו 15 מסגדים, מהצפון לדרום, מנצרת אום אל-פחם ועד לחורה, גם בשטחים, ובסופו של דבר אני יכול לומר לך שהדבר הכי קיצוני שגילינו זה במסגד אל-אקצא והר הבית, מקום בלי פיקוח. בסופו של דבר נאמר ככה, תשמעי פה הרבה דברים מהדבר הכי פחות קיצוני, אולי בעזה, אחווה ושלום, דווקא כן, בעזה. מפתיע, עד לדברים שבאמת חליפות אסלאמית. היה שם איזה תייר שפגשתי במזרח ירושלים שהוא מסוריה, פליט, הוא אומר לי, זה נשמע בדיוק כמו דאעש בקובאני. אז הנה, מתחת לאפנו פרויקט המסגדים, הנה. חודש הרמדאן שהסתיים מחר ייזכר בעיקר בגלל גל הפיגועים של דאעש כמעט בכל העולם הערבי. זה קרה בתוניסיה, בכווית, בעיראק, בסוריה, אצלנו ואפילו גם בצרפת. הג'יהאד של דאעש ברמדאן מדובר לא רק ברחוב, אלא גם בתוך המסגדים ובעיקר כאן, בהר הבית. אתם מוזמנים למסע ב-15 מסגדים, בישראל, בשטחים, ובעיקר כאן, בהר הבית, כדי להקשיב לדרשות הרמדאן, מבפנים וגם מבחוץ, במיקרופונים. מה באמת מדובר שם? האם מדברים על ענייני הצום והחג, או על חליפות אסלאמית ועל דאעש? האם מדברים על ג'יהאד? ומה חושבים על ישראל והיהודים? לדרשות יום השישי ברמדאן יש אחוז משתתפים מאוד גבוה. גם מי שלא הולכים למסגדים במשך כל השנה, בחודש הרמדאן זה חודש של התקרבות, חודש מאוד חשוב מבחינה דתית, מגיעים למסגדים, ושם בעצם הדרשנים מתאימים את התמונה הדתית לתמונת המציאות, שהיא בדרך כלל, וזה אפשר לראות בכל המסגדים, תמונה שתמיד הולכת ומקצינה יותר לפרשנות הדתית של המציאות, יותר החמאסית, ובמקומות חמאסים יותר דאעשית. זו הסיבה שברמדאן הנוכחי מדברים יותר על ג'יהאד ועל אל-אקצא, על דברים שקורים בחדשות, בפרשנות הדתית המחמירה שלהם באסלאם. באום אל-פחם שמענו את הטקסטים הקשים ביותר. מסגד אחד, מסגד אל-תאוחיד, על פי שמו, סלפי, אפילו תומך דאעש, הניף את דגל דאעש בכניסה אליו. לבקשת המשטרה הוא רק שינה את הצבע, אבל התכנים בפנים הם תכנים של דאעש בהתאם שנשמעים בסוריה ובעיראק. يقف نتنياهو عليه لعنة الله هذا الكلب اليهودي فيقول بعد أن تمت عملية المجاهدين في سيناء بأن الأخوة في حماس شاركوا الدولة الإسلامية في عملياتها. ماذا يقولون؟ يقف الناطق الرسمي بلسان حماس فيقول لنتنياهو لا يا سيادة رئيس وزراء إسرائيل أنت تخطئ، نحن لن نتعاون مع هؤلاء لأن هؤلاء عدو مشترك بيننا وبينك، عدو مشترك، وكأن اليهود وحماس أصبحوا في حلف واحد.
تلوح أنوار فجر الإسلام القادم إن شاء الله، ثم تكون خلافة وستكون عاصمتها القدس المباركة. אנחנו כאן על קו התפר בין קלקיליה לבין טול כרם. אפשר לראות את המסגדים וגם להקשיב לדרשות יום השישי. מעניין לראות שדרשות יום השישי ברשות הפלסטינית דווקא מטפלות פחות בעניין הג'יהאד, אלא יותר בבעיות מקומיות. הדרשן כאן בטול כרם אומר, אל-אקצא חשובה, אבל מה אתם עושים הצעירים? ישראל נותנת לכם אישור להגיע לאל-אקצא, אתם הולכים לחוף הים. מטפל בבעיה פנימית. כרגע הרשות הפלסטינית נתנה הוראה בכל המסגדים, זו לא הוראה שנאכפת, לא לדבר בכל מה שקשור לג'יהאד, חמאס ודאעש, ולכן הדרשות, לפחות כאן בקלקיליה וטול כרם, נוגעות יותר לבעיות פנים שמטרידות את החברה הפלסטינית. במסגדים הפלסטיניים, כמו כאן, בקלקיליה, צפונה, טול כרם, וגם ברמאללה, משם יוצאת הבשורה לכל המסגדים, הרשות הפלסטינית אוסרת על הדרשנים לדבר בכל מה שקשור לדאעש ולחמאס, לתמיכה בהם. אבל בכל מה שקשור למסגד אל-אקצא, שצריך לשחרר אותו מידי היהודים, התכנים הללו קיימים, ובנוסף, טיפול של הדרשנים בתופעות בחברה הפלסטינית, והזמן של הדרשה במסגד זה הזמן לטפל באותן תופעות. הנה. الإنسان دائما أيها المسلمون بحاجة إلى توبة. إن من يفعل ذلك أنه سيلقى الله سبحانه وتعالى وهو مطمئن أنه لم يفعل شيئا خطأ. نحن في هذا الشهر الفضيل بحاجة إلى تقوية الإيمان. אחד הדברים שמאוד מקלים עלינו בעבודה זה שאפשר לשמוע את הדרשות במגפונים, מחוץ למסגד. אין צורך להיכנס פנימה, להתחפש, בטח לא כאן, שכולם מכירים אותנו. הנה דוגמה, מסגד בג'ת, שלפני כחצי שנה, הדרשן הפופולרי שאותו אנחנו מכירים, דיבר על תמיכה במוג'הידים של דאעש, והנה, ברמדאן הוא בחר לדבר על סוגיה אחרת לחלוטין, שלדעתו מטרידה את הקהילה שלו, דווקא נישואי הגאים בארצות הברית. وقد وصف الرئيس أوباما هذا القرار بأنه انتصار لأمريكا وانتصار للحب. القرار مفرح من ناحية لأن الله عز وجل ما توعد قوما بدمار كقوم فعل فعل قوم لوط. نعم أمريكا ترتقي بصناعة السلاح، هذا صحيح، لكنها تنحط في القيم وفي الأخلاق. هذه الدولة سائرة لا محالة إلى زوال، وستعمل فيها سنن الله عز وجل وتدمرها بإذن الله عز وجل إن هي لم ترجع إلى رشدها. الله أكبر כמעט בכל הדרשות ששמענו, הדרשנים קשרו את החג למסגד אל-אקצא, ברובם בדרך לא אלימה, כמו כאן במסגד בערערה. الظلم شد وزول من كل الوجود أرحل وهاجر. במסגד בבאקה אל-גרבייה פשוט דיברו על אל-אקצא בלי שום משמעות של ג'יהאד. فإن المستوطنين واليهود المتطرفين والسياسة الرسمية لهذه الدولة لا تزال تدنس ساحات المسجد الأقصى رغم كل هذه الأعداد.
الإسلامية. عاليا في الأفق صيحة الأباء وانبرت. ייתכן והדרשות הללו ששמעתם בערערה, בבאקה אל-גרבייה, הם הדרשות שנשמעות ברוב העולם, עד שאותו דרשן מחליט להתאים את הקו שלו לקו הלוחמני היום, הג'יהאדיסטי, בעולם המוסלמי. فارس الحلبة ليس إلا الإسلام. خوفهم ورعبهم ودراسات وتحليلات من هذا الإسلام. فشر واحد مثل السيسي وبشار أن يوقف هذا المارد. يمكن أن يؤذوا، لن يضروكم إلا أذى، يمكن يقتلوا، يهدموا، يغتالوا، يشردوا، لكن أيستطيعون أن يطفئوا نور الله؟